ערב טוב ותודה רבה לכולכם. זו זכות גדולה עבורי וכבוד גדול לדבר אליכם בערב הזה. הערב אנו נאספים כאן כדי לציין יחד 22 שנים לליל האימה, ליל האסון, הלילה העגום ביותר בתולדות הדמוקרטיה הישראלית. הלילה בו נרצח ראש ממשלה ושר ביטחון יצחק רבין. שמי קובי ריכטר, בדצמבר הקרוב אהיה בן 72. אני אב לשלושה וסב לתשעה. נולדתי שנתיים לפני קום המדינה. במשך 20 שנה, כשהמשימה הגדולה הייתה בניין הארץ ושרטוט גבולותיה, הייתי מתיישב וחקלאי בקיבוץ בקו החזית של 48. לאחר מכן, במשך 20 שנה, כשהיעד הלאומי היה הבטחת קיומנו בפני אויבינו מסביב, הייתי טייס קרבי. ומאז, במשך יותר מ-20 שנה, כשהמטרה המשותפת היא בניית כלכלה חזקה והבטחת קיומנו הכלכלי, אני איש הייטק וטכנולוגיה רפואית מובילה בעולם. חיי שלובים בהגשמת החלום הישראלי. היום המשימה שנותרה לי היא לדאוג שישראל שבה יחיו נכדיי תהיה כמו ישראל שבה היה לי המזל לחיות. מדינה שאיננה נס, אלא הצלחה אדירה של חלוציה, עוליה ובניה. המקום הטוב בעולם לגדול בו. מדינה יהודית כחזונם של אבות הציונות. מדינה שוויונית כחזונם של נביאי ישראל. לכן אני בדרכנו, התנועה של הרוב המתון. כיושב ראש תנועת דרכנו, אני מסתובב ברחבי הארץ במפגשים ובחוגי בית. במפגש כזה שאלה אותי אישה צעירה, מי זה הרוב המתון? עניתי לה, הרוב המתון הוא חרדים שמביטים בבושה בהפגנות הפראיות של קיצוני העדה נגד מתגייסים חרדים ורוצים להשתתף בחיי היצירה של החברה הישראלית. הרוב המתון הוא ערבים ישראלים שרואים את ההקצנה בין שני העמים והגיעו לכאן כדי לחזק שיח של שלום ודו-קיום. הרוב המתון הוא מתיישבים מיהודה ושומרון שמתנערים מהקיצוניות של נערי הגבעות, שמקבלים את הצורך במדינה עם רוב יהודי, עם שוויון אזרחי מלא ועם מוסדות דמוקרטיים חזקים. הרוב המתון הוא תל אביבים שהגיעו לכאן דווקא השנה בשביל להתנער מהסתגרות וליצור חיבור אמיתי עם מתונים שחושבים אחרת מהם, אך מטרתם זהה. הרוב המתון הוא אתם בכיכר הזאת. דרככם היא דרכנו. אנחנו המתונים שמקשיבים זה לזה בשני עברי קו האמצע הפוליטי וכמהים למדינת הלאום היהודי שוויונית לכל אזרחיה, ואנחנו מהווים רוב גדול. זכותנו וחובתנו לדרוש מהממשלה שתממש את תקוותינו, שתדאג למימוש הפוטנציאל העצום הגלום בעמנו, שאין דומה לו בעולם בכושר ההמצאה הרעיוני, הטכנולוגי, הכלכלי והחברתי. המקשר בינינו רב על המפריד.
נקווה ונגשים יחד על נגד הפירוד והפחד. 22 שנים אחרי הרצח הנורא שקטע את פתיל חייו, אנחנו כאן כדי להמשיך את דרכו ומפעלו של רבין. נחושים כמוהו נצעד מניצחון לפתרון. רבין היה רמטכ"ל מלחמת ששת הימים, האיש שהוביל אותנו לניצחון גדול, אך הבין שבניצחון טמון המפתח להשגת פתרון ארוך טווח לביטחוננו ולעתידנו, שהניצחון הוא לא מטרה בפני עצמו, אלא אמצעי להשגת שלום אמת. אנחנו כאן כדי להתקומם מול הקיצונים, מעיזים להיות מתונים, כדי להגשים חלום משותף ולכבד שונות דעות ומחלוקת. אם תיתנו ידיים לעומדים בצדכם, כל יד ימין שלובה תהיה ביד שמאל. מי שיעמוד באומץ מול ההקצנה וההסתה, מול כינויי הגנאי והשיסוי, בכל יישוב, מגזר או קהילה, המתנחל, החרדי, הערבי והתל אביבי, ימצאו לצדם אותנו, את עשרות האלפים שהגיעו לכאן היום. למתונים יש בית, אתם לא לבד. הערב הזה והקהל הזה הם הוכחה שכשל שיח הפלגנות והשיסוי. אנחנו עם אחד. תודה רבה לכולכם.